המאבק בשחיתות בעיניי זה חלק בלתי נפרד מהמאבק על פניה של מדינת ישראל, ובאופן בסיסי חלק מהותי מהדמוקרטיה זה אמון הציבור בנבחריהם, דבר שאנחנו רואים פחות ופחות, ובעיניי זה פוגע בוודאי בערכיה של המדינה. עכשיו אומרים שמספיק תפוח רקוב אחד כדי להרוס את הארגז כולו, אבל מקום שבו מדובר בפוליטיקאים, החוויה במדינת ישראל היא הרבה יותר מתפוח רקוב אחד, אלא היו לנו הרבה. אבל החלק החיובי זה שלפחות בכל מה שקשור לפלילי, לא פלילי, וגם בעיניי זה לא מספיק, פוליטיקאים עוברים בשנים האחרונות סוג של סדרת חינוך, שחלקה עוברת בבתי המשפט ממש בימים אלה, כולל היום, וזה בעיניי תהליך ניקוי מאוד מאוד חשוב, ולכן בתפקידי כשרת משפטים אני בהחלט מחזקת את אותם גורמים שעושים את השיפוט של חוקי לא חוקי, שלא יירתעו, לא יפעלו במסו פנים ויעשו את מה שצריך לעשות, כי זה חלק בלתי נפרד וחשוב בתהליך הניקוי. עכשיו, גם אני חשבתי, האם שחיתות חוקית זה אוקסימורון, ואז אני עוסקת הרבה ביהדות בימים האחרונים. אז פשוט בתרגום אחר, זה נבל ברשות התורה. זאת אומרת, זה אלה שהולכים אל התחום האפור, ומוצאים בתחום האפור את מפלט, זה בעצם מפלטו של הנבל. כשהשיפוט הוא מה פלילי ולא פלילי, אז כולם מתחבאים להם בתחומים שהם תחומים אפורים. וכדי לייצר אור ולדעת שגם אפור הוא לעתים שחור, אז כמובן צריך לפעול בכמה מישורים, לא רק משפטיים, וכמובן צריך להתחיל בחינוך של אותו ילד שיודע, כשהוא פוליטיקאי, it's not done, והוא יודע את זה מבפנים, ולא בגלל שמישהו אומר לו, ולא בגלל שמזמינים אותו לתחנת המשטרה. ואם מדברים על חינוך, זה אולי נשמע רחוק, אבל בכל זאת אנחנו צריכים להיות במודעים לזה שכל האתוס של הקמת מדינת ישראל הוא אתוס של מכבסת מילים, זאת אומרת לסחוף תרנגולות מהלול, שזה גניבה כאמור, זה היה סוג של כיף הקי, מדינה שנבנתה על פתקים, בואו, לא על משפטנים ולא על זה, אלא על פתקים, ויש היום כשמדברים על משילות סוג של געגוע לתקופת הפתקים ואסור לנו לחזור לשם. זאת אומרת, היום כבר לא מדברים על שלטון הפקידים, זה הפך להיות לשלטון המשפטנים, וכשרה שהייתה בהרבה מאוד משרדים, שבעה משרדים, ועבדה גם לא רק במשרד המשפטים, עם יועצים משפטיים, הם לא המחסום הביורוקרטי. מי שאין לו מה להסתיר, מי שיודע מה המטרה, יכול לעבוד עם, לקבל את אותם חוות דעת, ולעשות ולמשול, גם עם המשפטנים ולא מולם. אבל ביחסי ציבור פוליטיקה גם קרה עוד משהו שהוא רע מאוד בעיניי. לא רק שהציבור לא מקיא או מוקיע את הפוליטיקה האפורה, אלא זה סוג של כישורים. פוליטיקאי צריך להיות תחמן, מה זאת אומרת? הוא אמר את זה מומחה אסטרטגי אמריקאי, better crook than fool. זה מה שהציבור אוהב, לא שהוא חושב שזה מה שנכון, אבל זה מה שהציבור מעדיף, ואלה דברים שגם אותם אנחנו צריכים לתקן. אז קודם כל, בדרך לתיקון צריך שהציבור יתגמל ויעניש לחיוב או לרעה פוליטיקאים, גם לפי התנהלותם האתית, לא רק ההתנהלות, לא צריך לחכות לשוטר או לשופט, אלא אפשר פשוט לא לבחור באותם פוליטיקאים שדרך התנהלותם היא דרך שחיה בתחום האפור, ובעצם לא מקיימת את אותם ערכים שבעיניי צריכים להיות חלק נכבד בערכים של המדינה הזאת. הגורם הבעייתי הנוסף הוא שהפוליטיקאים נותנים דין וחשבון לבוחרים שלהם, לא בציבור, אלא בתוך מרכזי המפלגות. אני מוכרחה לומר שחלק עבר תיקון שאני יודעת שמבקרים אותו, בעיניי חלק זה נורא שיש מפלגות לא דמוקרטיות, אני מוכרחה לומר שלפחות הבשורה הטובה בחלק הזה, כולל מפלגתי שלי, זה שאף אחד לא צריך לתן דין וחשבון לקבוצות לחץ. כי מה שקורה זה שהפוליטיקאים נמצאים בתחרות כל הזמן אחד מול השני, ואז ברגע שמישהו נותן וממנה ומחלק ג'ובים, אז השני מרגיש שאותו פער של 10-20 קולות זה הפער בין היותו ח"כ או בין היותו שר,
וגם הוא נכנע לתוך התכתיבים האלה. כשהייתי שרת משפטים בסיבוב הקודם, אני הוצאתי את המינויים שקשורים לשר המשפטים מלשכת השר. הקמתי בתוך משרד המשפטים, במחלקה המשפטית במשרד המשפטים, את אותה מחלקה, את אותה יחידה, שיודעת איפה צריך למנות, אליה מגיעים המינויים, ובסוף זה מגיע אליי לחתימה בהמלצה שלהם. כך שיגידו, רגע, אם את מתנערת מהיכולת שלך למנות, אני בחרתי לעשות את זה, כי חשבתי שזה תהליך תיקון נכון. ויואב, אתה שואל, למה יש קרובי משפחה בחברות ממשלתיות? נו, ברצינות. כשהשר ממנה את היו"ר ואת המנכ״ל, והשרים מסתכלים לסביבתם הקרובה, אז נכון שצריך כישורים מיוחדים ויש ועדות, ובכל זאת לא ראיתי עוד שרים שנמנעים מאותה בחירה, ובתוך חברות ממשלתיות יש קבוצות פוליטיות שהן חלק ממרכזי המפלגות. חברת חשמל, יש קבוצה לליכוד, קבוצה לעבודה, קבוצה הייתה בזמנו, זה קבוצות לחץ. ולכן היורים שמונו מטעם השר והמנכלים, הם מחויבים למי שמינה אותם ולא לציבור הכללי. צריך להפוך מהפך גם בהקשר המקצועי, אנחנו מדינה שהיא לא באמת מדינה נותנת שירות, זה לא מוכוון שירות, ומדינה שמחר בה זה שם של מקצוע, זאת מדינה מושחתת. ואני אומרת את זה כמי שלפני שהגעתי למגזר הציבורי, תאמינו לי, ביליתי במסדרונות מנהל מקרקעי ישראל, וכשמסתובבים מאחרים ומשלמים כסף לפקיד שיעביר תיק ממקום למקום, לפעמים זה באותו חדר, הרי זה מצב בלתי נסבל שדורש שינוי מערכתי. צריך גם אנשים אמיצים מתוך המערכת, וכאן אני רוצה להודות למבקר המדינה שבפגישתנו הראשונה סיכמנו וגם העברנו עכשיו חוק של ייעוץ משפטי חינם לחושפי שחיתויות, כי בדרך כלל הם ניצבים מול ארגונים שארגונים מאוד מסודרים שמעמידים מולם משפטנים ברמה, ואנחנו החלטנו לתת להם את אותו ייעוץ משפטי חינם. בתוך משרד המשפטים כיום בתפקיד שלי יש עוד אלמנט אחד שאני מאמינה שהוא מאוד חשוב, וזה האלמנט של השקיפות. אור השמש מחטא, זה לא רק איזה ביטוי תיאורטי. אם אין שקיפות, יש שחיתות, והשחיתות היא זאת שרוצה את החושך, ואלה שמסרבים לשקיפות, צריך שנשאל אותם מה יש להם להסתיר. וניהלנו כמה מאבקים, המאבק על הקקל שהפך להיות מאבק מאוד מתוקשר, ארגון שיושב על מיליארדים, מיליארדים, 4 מיליארד מכספי ציבור, שלא היה מוכן להכיל על עצמו, עדיין לא מוכן, זאת אומרת די בכוח פעלנו, לא מבקר המדינה, לא להכיל על עצמו את הגדרתו כחלץ, כחברה לתועלת הציבור, שבעצם צריכה לחשוף את משכורותיה, גם מוגבלת בהרבה מאוד מובנים, מבקר המדינה נכנס גם הוא לתוך העניין ברמת הביקורת, ואנחנו פועלים באופן שבו אור השמש לא רק יחטא במובן שידעו מה קורה, אלא גם יעשה את התיקון הנדרש במערכות האלה, כנ"ל גם פרסום שכר בכירים בחברות דואליות, אפשרות, אני מדברת עכשיו על חברות ציבוריות, לא על חברות ממשלתיות, אבל גם שהציבור יוכל, היום עם פילי הטכניקה, גם אפשרויות הצבעה מתוך הבית, להעלות נושאים לסדר היום, להיות שותף, אם השקעת בחברה מסוימת, אתה יכול להיות שותף, ואתה זכאי לדעת מה קורה בה. נגישות של המידע. רבותיי, עלה הרבה כסף לדעת מה קורה. עשיתי אקט מאוד פשוט, והאוצר לא התמוטט ממנו. הוזלתי את אגרות חופש המידע. במשרד המשפטים נמצאת גם היחידה לחופש המידע, הוזלתי את האגרות, והתוצאה היא תוצאה שבאמת הכל פתוח. עכשיו, כאן נדרשת גם התנהלות, אני מוכרחה לומר קצת, עדיף מה שפחות פופוליסטית, ובאמת של סדרי עדיפויות, גם של התקשורת. דקה לסיום עכשיו. העיסוק של איזה חוט לבן שרכשו במשרד האוצר, שהיה בכותרות ביומיים האחרונים, וזה באמת לא העיקר, בעיקר שגם הייתה לו מטרה ראויה של כריכת דרכונים או משהו כזה. אז גם כשאנחנו מוצאים החוצה, הוא פורסם שמשרד המשפטים הוציא כסף על עורכי דין, לא, משרד המשפטים, כאילו זה מה שאנחנו אמורים לעשות, אבל זה בסדר, זאת אומרת מי שאין לו מה להסתיר, אז באמת נכון גם שהדברים יהיו שקופים, רק השיפוט רצוי שיהיה באמת שיפוט שהוא באמת לאיזה שהם סדרי עדיפויות, שהם סדרי עדיפויות נכונים, שהכל
כשהכל מבחינתי נמצא בחוץ. והדבר האחרון, ובזה אני אסיים, אני בימים הקרובים מתכוונת להניח על שולחנה של הממשלה את כללי האתיקה שיחייבו את שרי ממשלת ישראל. כל מי שאין לו את היצנות דן יוכל לקרוא את זה. ואני כמעט אחוזת קנאה באותן מדינות ששרות מתפטרות כי הם חילקו מתנות, זאת אומרת ביפן, לא צריך חרקירי, אפשר סתם להתפטר. ממשלת ישראל כמובן שאף אחד לא מעלה על דעתו דברים כאלה, אבל מי שאניח את כללי האתיקה כך יצטרכו לפעול. והדבר האחרון שלא הצלחתי בו זה שקיפות בהצבעת ועדת שרים לחקיקה, כדי שסוף סוף הפוליטיקאים יחשבו על הציבור כולו ולא רק על חברי מפלגתם כשהם מצביעים בעד או נגד חוק. בקיצור, יש עוד משימה רבה לפנינו, אבל בכל זה אני מאמינה שבטיפול נכון אפשר לעשות תיקון גם מערכתי וגם חברתי עמוק.